לדבר היום על החשיבות של המקום שממנו אדם צמח. הגמרא אומרת שכשאדם רוצה להתחתן, צריך לבדוק שלעולם ישיא אדם ביתו לבת תלמיד חכם, ושאדם יבדוק אצל הכלה, יבדוק באחיה. יש כל מיני ביטויים בגמרא שמדברים על הרקע שבו אדם נולד, משם הוא צומח. עכשיו, זה נכון, אנחנו מכירים את התחושה של בני הנוער ושל המתבגרים, שיש איזו תחושה הרבה פעמים שאנחנו נהיה אחרת ממשפחתנו, נהיה אחרת מהורינו, נחנך את ילדינו, אחרת נשכים אותנו וכו'. האמת היא, צריכה להיאמר, שזה לא מדויק. בסופו של דבר, ההשפעה של ההורים שלנו עלינו היא השפעה מכרעת בעיצוב האישיות שלנו. כיוון שכשאנחנו נולדנו, בכל גיל הילדות שבו המנגנונים שלנו לא עבדו, ספגנו לתוכנו את כל הערכים שההורים הצליחו להעניק לנו. והערכים הם בתחום הזוגיות לדוגמה. זאת אומרת, אנחנו ראינו איך ההורים מתנהגים אחד עם השני, וזה נטמע בתוכנו. היחס לעולם הרוח מול עולם החומר, למה ההורים נתנו דגש בבית, היחס לילדים, היחס למדינה, היחס לעולם המידות, היחס לסדר וניקיון. כל הערכים האלה, בסופו של דבר ההורים, בלי לדבר אלא רק בצורת החיים, הנחילו לנו. ובסופו של דבר אנחנו העתק, או איזשהו מין המשך של ההורים שלנו. ולכן, קודם כל, כשאנחנו רוצים לצאת עם אישי, ואנחנו יוצאים עם אישי, וזה מתחיל רציני, ואנחנו חושבים על איזשהו כיוון רציני, מאוד חשוב, מאוד כדאי, ומאוד יכול להועיל ולהוסיף, להתבונן ולראות מה קורה שם בבית שלה. מה קורה בין ההורים שלה, מה קורה בינה לבין המשפחה שלה, מה קורה בין האחים. מאוד מאוד עקרוני. זה יכול ללמד לנו הרבה, אחר כך איך תתנהג איתנו, איך תתנהג עם ההורים שלנו, איך תתנהג עם הילדים שלנו. יש לזה המון חשיבות. אבל לפני כן, כשאנחנו רוצים לדבר על עצמנו, אז גם חשוב שאנחנו, חלק מההכרה שלנו את עצמנו, זה להסתכל על הסביבה שבה גדלנו, ולראות איזה ערכים טובים, ולפעמים פחות טובים, ספגנו לא בדיבור, אלא בהתנהגות. מה, אם אני עכשיו צריך לאפיין את הדמויות הדומיננטיות בחיים שלי, אבא, אמא, סבא, סבתא, כן, תלוי, יש יכול להיות לו, יש אנשים שסבתא שלהם היא הייתה הדמות מפתחת להם בחיים. יש אנשים שהאח הגדול שלהם היה הדמות מפתחת להם בחיים. כל מיני, לאו דווקא, לא תמיד ההורים הם הדמות המפתח. אבל כל אחד מדמות המפתח, לכן יש יותר מדמות אחת, אני צריך לחשוב מה אני הכי זוכר ממנה. מה הכי, אם אני עכשיו שם אותה מול העיניים, איזה משפט הכי מאפיין, או איזה התנהגות הכי מאפיין, איזה מידה הכי מאפיין, ואז אני, סיכוי מאוד סביר שאני אמצא את זה גם אצלי. באיזשהו אופן, באיזושהי מידה. עכשיו, כשזה דברים טובים, זה לא... כשזה בדברים חיוביים, אז סבבה, אז לא כל כך משנה מי זה, אני חושב, זה עיקר דברים חיוביים. אצל ההוא למדתי שמחת חיים, אצל ההוא למדתי אמונה באשר, זה פחות מפריע לי. איפה שאנחנו, מפריע לנו, זה איפה שאנחנו ספגנו ערכים שליליים, תפיסה שלילית על החיים, מחשבות שליליות, שם אנחנו צריכים לעשות עבודת ניקוי. ותדעו תמיד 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 שאנחנו בגיל הצעיר בוודאי, אנחנו, אין לנו מסננת. אנחנו סופגים הכל.
את הטוב עם הזבל. אין מסננת. כשאין מסננת, אז כשזה העולם, כן, תודה רבה, תעבירו, תודה רבה, לילה טוב. אז כשזה העולם, אז אנחנו צריכים לדעת לסנן את הדברים. איך אנחנו עושים את זה בצורה מושכלת? אנחנו עושים את זה בצורה מושכלת, שאנחנו נשחרר את עצמנו מכל מיני דברים שליליים. ותדעו לכם שהיה לנו מסננת שאנחנו ילדים, וזה מוטבע בנו, חבל לכם על הזמן כמה זה מוטבע בנו. ואז אנחנו מגיעים לגיל שאנחנו מגדלים ילדים, פתאום אני קולט את עצמי. מתנהג כמו אבא שלי, כמו אמא שלי, אוי, אחרי כמה, הרי השבעתי שאני לא יהיה כזה, איך אני פתאום? מוטט את עצמי את אותם פיתויים, ואת אותה התנהגות, ומה, ואיך? אין מה לעשות. אם אני לא אעשה עבודה מודעת, להשתחרר מדפוסים לא טובים, אני פשוט ישכפל את ההתנהגויות. ולכן אנחנו מוצאים תופעות שקשה להסביר אותן, כמו שילדים מוכים הופכים את הורים מכים. אתה אומר, רגע, ריבון העולמים, אתה קיבלת לו, אתה לא יודע כמה זה נורא, איך אתה עושה את זה? התשובה היא, אנחנו לא מסיים, אנחנו סופגים כמו ספוג את כל מה שמכניסים לתוכנו, טוב עם רע. ואז אנחנו צריכים לעשות עבודה. במאמר מוסגר, עכשיו תבינו למה כל כך חשוב שכשיש לכם ילדים, אתם צריכים כל כך לסנן מה נכנס אליהם לקופסה. מה הם רואים, מה הם שומעים, עם איזה חברים מסתובבים. מגיל אפס, הילד שלך ככל שהוא יותר צעיר, הוא סופג יותר בלי מסננת, ואחר כך זה ילווה אותו חיים שלמים. מי גיבורי התרבות שלו? היום. זה מאוד פשוט. אתה הולך בגן, בגיל 4-5, אתה רואה ילדים משחקים סופר גול. חפד משחקים סופר גול וקלפים. אבל הוא מחזיק ביד כל היום, שחקנים, אבל הוא לא מבין בזה כלום. אין לו שבת, אבל הוא יודע שהוא שחקים כדורגל. הוא גם לא יודע מה זה אומר. אבל זה גיבורי התרבות שלו. זה גיבורי התרבות שלו. ולעומת זאת בעולם החרדי, הם הבינו את הטריק. יש להם קלפים של רבנים. זאת אומרת, אולי אם פדיח אותה, אני עורק על הרב, אני נותן לו מכות על הראש, הופך אותו. לא משנה. אבל אתה מחזיק בית של רבנים, אתה לא מבין בזה כלום. אבל זה גיבורי התרבות שלך. וזה משנה מאוד מה יצמח מהילד. היום אתם יודעים, הבייביסיטר זה הכי טוב של ההורים, זה ערוץ הופ. ואז הוא אומר לך, תשמע, מה רע בזה? מה יכול להיות רע? זה גיבורי התרבות. בסופו של דבר, הילד גדל כשדמויות המפתח לו זה דורה, בוא בבניי, ועם זה הוא הולך. וכשהוא גדל, אז זה מתחלף ליצורים הרבה יותר בעייתיים. ואז זה גיבור התרבות שלך. ואתה רואה אנשים טובים, שזה השיח התרבותי שלהם. אתה רואה את אנשים אינטליגנטים, באמת אנשים אינטליגנטים, שהם ואתה פוגש אותה בבוקר, ראית אתמול, לא זוכר, איזה סדרה, לא זוכר את הסדרה, אני כאילו לא ראיתי אותה. לא, לא זוכר, איזה סדרה, אני לא, זה היה לפני כמה זמן. פוגש בן אדם, מכובד, בן איזה 55, משכיל ברמות על, אינטליגנט, שמה שהוא אוהב לדבר איתי עכשיו זה על איזה סדרה, לא זוכר, אני הייתי זוכר. זה לא יודע, זה לא יודע.
בן אדם שכל החיים שמים אותו ומראה על איך אנשים מגיבים תוך כדי סרטים, שאתה רואה אותו במקלחת ואתה רואה אותו בזה. קיצור, אולי זה ענש. לכן מאוד חשוב, תראו, מאוד חשוב לבדוק מה הילדים רואים. מאוד חשוב להיות שותף בתהליכים. לא לחשוב שאם כתוב על זה, איך זה נקרא? ערוץ הילדים או ערוץ החינוכית, אז זה בכלל חינוכי. כתוב חינוכי, מה אתה עושה? זה חינוכי, מה? לא, ממש לא. אני לא מדבר על זה שכבר יש תוכנית, אז באמת תוקעים לך 7,000 פרסומות, ששם בכלל לך עשית על מה קורה. אז זה קודם כל, אני אומר, רק כצדה לדרך לחינוך ילדים, להבין, אני לא מדבר על זה שמאוד חשוב להגיד לבחור חברים. חד משמעית אני אומר, תדעו, אתם צריכים לבקר את החברים של הילדים שלכם. אתה צריך לראות מי החברים שלכם, תגיד לו, אם זה אתה משחק, אם זה אתה לא. עושים עליך פס. מה אתה אומר? אתה לא באיזה גיל, אז אתה מתחיל מגיל 4, אז לא אתה מלך פס, גם בלי 10. ואתה תעמוד על זה, תגיד לו, אתה לא יוצא מהבית עכשיו, בכל מחיר, תדעו לכם. רוב הבעיות, ההתמכרות לסמים, למין, לאלכוהול, לשוד, לרצח, לכל מה שאתה רוצה, הגיעו לילדים טובים מהתחברות לחבר'ה לא ראויים. השפעת חבר. חד משמעית, שיהיה לך ברור. הילד צריך להיות הילד הכי מתוק בעולם. ומחר אתה צריך לשחרר אותו בערבות על סמים, כי הם חבר'ה שאתה לא בדקת מי הם. גם בגיל 15, כן, מה זאת אומרת? מה קרה? לא יעשים עליי, אני אראה לו שאין מה זה לא יעשים עליי, אין דבר כזה. אבל גם יש הרדה בי. בן אדם, מתחר בקפקה פרה זה לא... אה, זהו, זה... כאילו, איך אמרת זה גיל כזה? מה, תדבר איתו או לא, והנה מושא חברתית, אה? תקשיב. אני לא מדבר עכשיו על תיאוריות. אני מגדל ילדים בגילאים האלה. זה לך בתורך גדול, הרע. אני חושב שאברהם שלך תוצמים, הרע. לא, אבל גם לא תספרות אותי. ומה שאני אומר... מקבל מימד של השפעה מאוד גדולה. כן, בהחלט. אם זה כן, אם זה לא, אם זה לא, ודאי. חד משמעית, יש דברים שאתה לא נותן להם דריסת רגל. בכל מחיר. עכשיו, זה נכון, שאתה תתחיל בגיל 17, הסיכוי שזה יקרה, זה הוא נמוך. אבל זה תתחיל בגיל 4. אתה לא רואה מי הולך בבית ספר. אז אני מודיע לך שכן. אני מודיע לך שכן. אני יודע, אם מסתובבים בטח. אני אמרתי לי, אמרה לי לא ללכת עם מישהו מסיר. לא, הקשבתי לה. לא חמוד. לא, לא, אתה לא מבין. אני לא רק אומר להם מי ללכת עם מי ללכת. אני גם מבדל דרך הבית ספר, דרך המורה, דרך המנהלת, ואני מגיע לבית הספר לראות, בעיניים שלי, מה קורה שם. אני לא אומר, מה, אם זה כן, אם זה לא, ואני משאיר את זה ליד הדמיון הטובה עליי. ממש לא. אני אבדל שזה יקרה. ואם אני ארגיש שבבית הספר הזה ההשפעה השלילית, אני יוציא אותו מבית הספר הזה. זה צודק, אם אתה רק אומר וזה, זה צודק, בסוף הפיתויים יותר גדולים. אבל אתה עובד על זה מאוד קשה, תדע לך, זה כמו שאתה לא תיקח את הילד שלך עכשיו ב-0 מעלות עם חולצה קצרה. זה לא פחות חשוב, זה יותר חשוב. אתה צריך לעבוד על זה מגיל מאוד מאוד צעיר, בוודאי. אני בגן מתערב לגננת, כי מי הילדים שלי שחקו עם אירו. אני אומר, תפריד לי ביניהם. איתם אני רוצה לשחקו איתם לא. זה לא רק אני. איך עושה השוואות כאילו מכם מינו איתם מי לא? גם אתה יודע. אתה יודע, אתה תמים. אתה יודע בדיוק להסתכל על ילד, להגיד... בגן? גם בגן! מה, אתה תמים, אתה לא יודע, הילד הזה בא עם כל התינופת שהוא רואה בטלוויזיה, והילד הזה הוא ילד עדי נפש, מה, אתה לא יודע להגיד מי... וולגרי ומי עדי נפש, אתה לא מכיר את הילדים האלה שכל הגן מפחד מהם, וילדים שהם ככה יותר מנומסים ועדים, אתה לא יודע לזהות, מה כל הדילה, לא עמדים משפטיים. הוא המופע. אתה בבעיה, לך תתחיל להתפלל. להתפלל שאני לא אשלח את הילד לשחק עם הילד שלך, אבל בגדול, אם הילד רוצה, אז כן, אז תדאג שהילד שלך לא יתחבר לאנשים המופעים האלה. גם בגן, חד משמעית, בגן. אני מגיל גן, אני נכנס לגן, אני אומר לה, אותו אל תשיבי אותו. ואני יכול להשאיר מזכירות, מה? כן. רגע, אבל לא תמיד יש לך איזה פיקוח מלא, אתה לא יכול כל הזמן לקרוא את הילד. זה מה שאומר. אני יכול לקרוא. לא. אני לא יכול, אני לא אשים לו עכשיו, ישתיל לו מצלמה על הראש. אבל כן, אני, זה גם לא פיקוח. אני לא משמר הגבול. אבל אני יוצר מערכת יחסים עם הילד שלי, מגיל אפס.
שאנחנו עובדים ביחד, ואבא יודע מה נכון, ולאבא יש כוונות טובות, וגם כשאבא אומר משהו אז עושים אותו, ואני משתדל מה שאני יכול, אף פעם אני לא יכול הכל, אין דבר כזה הכל. אבל אמרת, המקסימום שאני יכול, אני עושה. אבל נגיד את תחת, בוא נכניס לציבור של החרדים. ציבור של החרדים הרב, ידוע שיש הרבה חבר'ה שפתאום זרקו הכל על הורים. ברור. זה בבית טוב, הכל היה זה, טה-טה-טה, בתלמיד חכם, טה-טה-טה, והחבר'ה לומדים בחיידר, ופתאום בום, זורקים הכל. ממה זה נובע? זה לא בום. זה נובע משנים ארוכות של דיכוי, לא חינוך. מה קרה? דיכוי. כשאני מדבר עם ילד שלי, אני לא מדבר איתו, אתה תעשה ככה כאב אמר. אנחנו עובדים ומתחנכים לשם. העולם החרדי בנוי מאוד מאוד על פחד. על חוקיות, גם כשאתה לא מבין, על המון קיבוץ. ואז כשילד משתחרר, זה כמו קפיץ, אתה קובץ, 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 פשוט, משתחרר, הוא עף לכל הרוחות. אין דבר כזה בום וגמרנו. זה מתבשל, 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 אתה זה מתפוצץ. כשאתה מחנך את הילד שלך, אז זה לא קורה. כשאתה מחנך אותו באהבה, כשאתה, הוא יודע שאתה אוהב אותו, אתה עושה בשבילו הכל, אתה בונה איזה מערכת אמון. זה לא עודת ידיים, זה לא שאני אומר, אני הולך לפה, ואני אומר, לא, אתה הולך לשם. זה עבודה משותפת. אנחנו עושים את זה במקום של דיבור. כשאני אומר לילד, תשמע, עם הילד הזה, אל תשחק. אני לא אומר, אל תשחק איתו, כי העיניים שלו לא נראות לי. ואני אומר, אתה רואה, תסתכל. הילד הזה, הוא כזה וכזה, הוא מרמה אותך, הילד הזה מרביץ לך. כשאתה משחק איתו, בסוף אני גרוע במכות. הילד מבין, וואלה, לא שווה לשחק איתו. אז אני רוצה לו חלופות, זאת אומרת, אני לא אומר לו רק מה לא. בוא, תקרא לו, תזמין את החמוד הזה אלינו הביתה. אתה מבין, זה לא איזה חוקיות כזאת, חוקי ודיקטטורות. זה עבודה. ואז לא קורה פיצוצים. שוב, אין 100% בחינוך ואין הבטחות בחינוך, אבל סיכוי יותר סביר שזה יהיה מוצלח. אבל כן, אני אומר בגדול, אנחנו מפקחים על הילדים שלנו שיקחו חיסונים, מפקחים עליהם שיקחו סדר. אנחנו הכי הרבה צריכים לדאוג מה הם שומעים, מה הם רואים, מה הם קוראים. אבל אני חושב שהרבה... לא, שאלה, אני אגיד, יש לי בנות בגילים מקום. אני לא מחפש סיטונים הביתה, כולל לא מקור ראשון ודומה. כי אני לא יכול לראות כל מילה. אבל אני חושב שלא רק אני, הרבה אנשים פה, כן היה להם עיתון בבית שהם היו קטנים, וכן ראו הרבה סדרות מצוירות. אז מה? אתה שדפוק? כן. אתה חושב שאחת לגדול במקום יותר טוב? לא חושב. אופי, אני... תגיד לי רגע, גם אני כמוך הייתי בבית עם עיתונים ועם טלוויזיה. מה, אני מנת הבן שלי, נו, זה אני גם הייתי. כן, וכמה זבל ראית, וכמה שריטות זה שרד לך בנפש, וכמה היום היית אחרת במקום אחר יותר טוב. מה, אני יודע על עצמי, אני יכול להגיד לך על עצמי, שלי לקח הרבה שנים להתנקות מהתת תרבות הזאת, ההצלות המחשבתית של טלוויזיה. הרדידות התפיסתית, לקחתי הרבה שנים להשתחרר מזה. אפילו, אני אקרא את זה בגלל צעיר, אבל מאיך שאנשים תפיסים זוגיות, ברור זה משפיע עליך, אז כן, מה הבעיה? כאילו, מה יש, מי שמע? מה יש בו בבנה שאתה רוצה למנוע מהילד שלך? מי שמו? גם אני מדבר בוגר, לא מעניין אותי עכשיו בו בבנה. אבל למה? עכשיו כל החברים שלא מדברים על זה, ואין לו, הוא תקוע... אז אני אספר לך שני דברים. קודם כל, ברוך השם, היום יש דברים מאוד טובים. למה? יש דברים מאוד טובים לילדים. כמו ערוץ מאיר לילדים, שזה נפלא לילדים, ערוץ מאיר לילדים, שזה נפלא במסרים, נפלא במסרים, אני אומר לך את זה. ואני אגיד לך יותר מזה, כשאתה תבחר מקום לגור, אחד הדברים המרכזיים שאתה תבחר בה, זה מקום שהסביבה תהיה מתאימה לילדים שלך, כן, שבאמת לא כל הילדים שיגורו בו בבני, ואתה יהיה מסלול לא. תיצור חברה שאין טלוויזיה בחדר בבתים. כמו פה, בחלק שנקרא גרעין של סביב הישיבה. זה טלוויזיה בבתים, הילדים לא חווים את זה. הגיבור התרבות של הילדים שלנו פה, זה ערוץ מאיר הילדים. אתה יודע, אתה שולח את הילד, זה ערוץ מאיר הילדים, מעט מאוד דברים נוספים. זה חשוב. באמת, אם אתה תיקח את הילד שלך עכשיו פון תל אביב לגור, באמת הוא יהיה אומלל, או שאתה תהיה אומלל, או שהוא יהיה אומלל. כי מהחינם, בגלל זה אתה צריך לבחור מקום
בין יתר הדברים המרכזיים באיך בוחרים מקום, זה מקום שבו הילדים שלי יכולים לגדור לפי הערכים שאני מאמין בהם. באמת לא כדאי להכניס את הילד עכשיו למקום שהוא יהיה אוף מוזר, ושהוא לא ידע על מה מדברים. אבל בינינו, אם הילד שלך לא יראה בו בבנה, יקרה לו משהו רע? לא. לא. אומר, אז ודאי, ודאי, אבל אני חושב שחשוב לתת לילד גירויים. אני חושב שהרבה יותר חשוב שהילד יקרא. היום ילדים לא קוראים. ילדים, גם אתם. חלק מכם הגדול לא אמון על הקריאה. אנחנו מפסידים פה דבר מאוד מאוד משמעותי בחיים. בזכות זה שירים טלוויזיה בבית. וגם מחשב הוא מאוד מוגבל. בצפייה. בימים ובשעות. הילדים שלי אוהבים לקרוא. אוהבים לקרוא. וקוראים המון. אני אומר לך, כיתה ג' ומעלה. עד כיתה ב' אם ככה לומדים לקרוא. כיתה ג' הם לא עוזים ספרים. הם מוכשים ידע. גיבורי התרבות, אתם יודעים, כאילו, מוקלט, לא עוזר, אבל גיבורי התרבות של ידיעה זה... מישהו קרא היום, רבי שם ברחי, הארי הקדוש, וזה הדמויות. בשבת הוא קרא ספר, הארי מתחילה, אבל הילד יושב, מי שראה בית כנסת, יושב כל התפילה, ילד בכיתה ג' קפיצים. יושב כל שחרי, משמונה בבוקר, עד עשר רבע, יושב מרותק לקריאה. אני גם הכרחתי היום ילדים במקומות אחרים איך מתנהגים, כולם רטלינים, מה הם קפיצים. יש מחקר אגב שיצא עכשיו בארצות הברית, שילדים שראו בגיל שנתיים, שלוש, פה בביניים, בו ביניים, בהגדרה, גדלו עם קשיי קשב וריכוז, חבל על הזמן. משהו לזה. המירוץ של הצבעים והתנועה עשתה להם קצרים בראש. זה חקר לפני חודש התפרסם. אבל צריך לבוא בבית. כי אני לא כזה, מה? מה אתה לא? אתה לא רוצה להיות כזה? אתה לא רוצה שהבן שלך יגדל ויהיה תמיד חכם? שאתה תמיד חכם? תגיד, אני אראה, אתה לא מלמד לי יגדל ומה? מבטיח השם. לא. אבל תמיד לו ספרים על הארי, על רבי שמעון מאורע, זה מה שהוא מכיר, רק... לא, זה לא רק מה שהוא מכיר, הוא גם משחק קלפים. אמנם... לא סופרגול, סופרגול הוא מחליף. לא בא אליך... לא, אני כן, תבוא אליי, אני רוצה שתבוא אליי. כן, כך תבוא. יש לך איזה בעיה עם ההתנהלות לילד? יש לי בכלל בעיה עם אבות שאין להם פאות, ופעמים לילדים שלהם פאות. זה מציק לי בכלל. למה זה מציק? כי הם לא ברמה הזאת. כי אתה לא, אתה אין לך פאות, למה אתה שם לילד שלך פאות? אני אמרתי לך בסוף הילד רואה מה אבא באמת. לא, זה כן, יש פה מלא אנשים. בלב אני מעצבן אותי. אז אני אסביר לך בדיוק למה זה. יש לזה הסבר מדויק. יש שום דבר פה, הוא לא ידע מקרה. הכל מחושב. קודם כל שיהיה ברור, אני לא מדבר על ילדים אחרים בבדלים. אני מדבר על ילדים. הילד שלי אוהב את הפאות שלי. זאת אומרת, היה תקופה שהוא רצה לגזור אותם. וכשהוא רצה, אני אסביר לך שנייה. לא, שאוהב, זה, כמו שאני אגיד, אני אוהב את הצבע העיניים, יש לי ברירה, מה? לא, אתה לא מקשיב לי עד הסוף. היה גיל שרצה לגזור אותם, והוא גזר אותם. ואז הוא החליט שהוא רוצה להאריך אותם. והיום הוא לא מרשה לגעת בהם. לשלו. שיש סיבה אחת שגידלנו לו פאות, אחת. זה כי כשהוא היה בגן, בגיל שלו, הרכב הגן היה כזה, שרוב הילדים לא היו בגישה החינוכית שלנו. והיה לנו חשוב להבדיל אותו, כדי שהוא ידע לבחור לעצמו חברים, שאורח החיים כאן מתאים לו.
וזה הצליח. הילד הזה גדל בסביבה מורכבת מאוד, ויצא משם טוב. וזה כי הוא יבדיל את עצמו. עכשיו, כשהוא רצה לגדור, הוא תמיד, הוא יודע את זה כבר עכשיו. זה שלו, הוא מחליט מה עושה איתם. מקצר, מעריך, הוא לא מוכן שיגלו בפירות. הוא כל היום מחכה לרגע שהפירות שלו יגיעו לפה. הוא רואה, זה שלו. והוא יודע שאבא לא מגדל פירות, כי הפירות של אבא זה הפירות. וכשהוא יגדל, גם לא יהיו פירות כאלה, אז הוא לא יצטרך את הפירות האלה. וזה הכל מסודר, באיתו ביחד, מגיל מאוד קטן, מהגיל של החלטי. ובשנייה, וזה מה שאני אומר לכל ההורים שמדברים איתי על זה אגב, הוא כאן רוצה, לא רוצה, מה שהוא רוצה זה מה שיקרה. והוא גאה בפעולות שלו, גאה, הוא רואה בזה אות כבוד לזה שהוא מחובר לתורה. וזה עבודה מאוד מאוד רק איתו. זה לא, זה בכלל לא, הוא רואה מה אבא, הוא לא רואה מה אבא. אני יכול להגיד לו שאני הייתי רוצה, ו... עוד פעם, אין בעיה, אתם חושבים, אין בעיה לחנך את הילד למה שאתה לא. למה? בתנאי שאתה רוצה להיות כזה, או בתנאי שאתה ישר עם הילד, או בתנאי שאתה לא משדר דואליות. זה לא שאתה אומר, אל תראה טלוויזיה, ואתה רואה טלוויזיה כשהוא הולך לישון. זה לא. אבל בהחלט, אני, כן, יש דברים לדוגמה. להגיד, אני יכול לראות, היום אני יכול להגיד לבנות שלי, סתם אני אומר, לא, לא עושה את זה, אבל אני יכול להגיד, אני אראה מבט לחדשות, ואתם לא תראו. ולמה? כי יש דברים שאצלי נכנסו למסננת, ואצלכם לא היה מסננת. אין לי בעיה להגיד את זה, אם יש דברים ברורים, איפה הדברים מתחילים להיות לא בסדר? כשמסתירים דברים, וכשעושים כל מיני דברים, מה שנקרא ככה בהחובה וזה, ואז זה תחושה של חוסר אמון וכו'. אבל אם אני אומר, תשמעו, בנות, אני, בגלל X, Y, Z עושה משהו כזה וזה, ואתם לא, ואני מדבר על זה. לא, אז זה בסדר. ברור, אני נראה שאני והילדים שלי, לא אותו גיל, ולא אותו מנעד מחשבתי, ולא אותו עולם רוחני. עכשיו, אני אומר, גם את זה, אני לא בוחר ללכת את הספרים. אני בוחר לו מה הוא לא ייקח. אבל כל הספרים שאני מאשר, הוא יכול לפעול מה שהוא רוצה. החל מדני דין, שביעה סודית, חמישייה סודית, חסמבה לדוגמה, שאני מאוד שמח שהוא יקרא, ואני יש לי כל הספרים של חסמבה בבית, וכזה בספר הארי, זה שהוא בוחר עכשיו לקרוא הארי. אני לא מההורים המתלהבים שוואלה, יש גם המשניות, זה בכלל לא. אני מאמין שהוא ימצא את דרכו. אני כן משתדל לתת לו את כל הכלים כדי שהוא יבחר את מה שנראה בעיניי יותר מתאים ונכון. אבל בסוף את הדרך הוא עושה לבד. אני לדוגמה מעולם לא לקחתי את זה לתפילה. מעולם. להפך. אני עד לא מזמן אמרתי, אתה לא בא לתפילה. למה? כי אתה לא מספיק בשביל. יש לך קפיצים, אחר כך רוצה להיות למשחקים. אתה מכיר את זה, יש לו כן ואין לו תפילה, סכין במבה, סכין ביסלי, הקפה שטופה, אני לא מה זה. מה זה? מסעדה? בית כנסת, בית פלל, אתה לא רוצה את פלל, אל תבוא, אתה לא חייב, אני לא מכריח אותך. אני לא... זה בכיתה ג' בגיל 8, יש לך עוד זמן, עד כי 13 לא בא לתפילה. אל תבוא. אני רפך, אני תמיד מה לא. מה אני צריך לבוא? היום, אבוי, לא לקחתי אותו. ואתם שימו לב, הוא לא יושב לידי. אני לא יושב איתו, אני לא רוצה סידור, אתה רוצה להתפעל, אתה רוצה להיות פעל. אני לא יודע, לבד. מה אתה רואה? לא יודע, אני חושב שזה לא באמת בחירה שלו, שיש לו בחירה בין רק ספרי תורה, או בחירה בין זה שהוא כבר רגיל להיות עם פאות, אם להישאר איתם או לא, אחרי שיש לו כבר איזו סטיגמה מסוימת של פאות, אז זה לא בדיוק בחירה. כי אם לא היה לו פאות,
אני לא יודע כמה הוא יגיד לי, אני רוצה לגלל. וגם להיות בלי פירות זה גם סוג של בחירה, נכון? בסוף, לאף ילד זה מתחיל גם לך עם בחירה. זה מתחיל להגיד את זה. כי, מה אתה רוצה שאני אעשה אותו בוואקום ואגיד לו, טוב, ילד, אתה בן 3 עכשיו, תחליט. איך אתה תתלבש? קיצי או חורפי? בסוף אני, לא, אני גם בוחר לו, נכון? אתה גם בוחר לו מה לאכול. נכון. אתה רוצה להציע לו עכשיו תפריט מניו כזה, תבחר מה אתה רוצה היום. אני בעצם תבחר לו, אל תגיד שזה בחירה שלו. זה בחירה, כן. זה לא בדיוק בחירה שלו. זה בחירה, כי אם הוא הולך עכשיו, אם הוא הולך עכשיו לספרייה... אם אני מציע לו רק דברים... מה זה, אם הוא הולך לספרייה, אין לו בספרייה... מה אתה רוצה שאני אשים לו עכשיו? יש לו בספרייה, כל ספרי הילדים, שהם נכנסים לגדר חינוכי. כן, אתה צודק, אני לא אכניס לו ספרים שהם לא רלוונטיים לגיל שלו. מה זאת אומרת? ואין לו בחירה עכשיו. תן לו פה הירואין, פה חשיש, פה סתם במבה, לא תשמע, פה תבחר. אין דבר כזה, אין חיה כזה, גם אתה לא בוחר. לפי התפיסה שלך. כל אחד מקבל לעולם שלו, עולם רחב עד כמה שאפשר. אתה רוצה אולי לחשוף את הילד שלך לסרטים עם סצנות מיניות בגיל 13, שיבחר. איך שהוא רוצה להתמודד עם זה? אתה רוצה? אף אחד לא עושה את זה. אבל גם לא שפוי לא עושה את זה. לא כל דבר צריך לחשוף, בוא ניתן לו לטעום, שיבחר. אמרתי שאני אתן לו לטעום, אבל... אז מה כן? איפה אתה? אתה לא תגביל את הילד שלך? כן, אז מה הבעיה? אני אמנת אותי נכון. לא, תסביר לי, אני רוצה להבין, מה תסביר, כי אתה... אני חושב שזה לא בחירה שלו, זה בחירה שלך. אני לא אומר שזה משהו רע, בסדר, גם אני אבחר לילד שלי כך וכך, אבל... זה בחירה שלו, בחירה שלו, בכלים שלו, בגיל שלו, הוא כן יכול לבחור בין לשחק כדורגל לכדורסל, אבל לא, הוא לא יכול לבחור שלו, לקפוץ בנג'י. זה לגיטימי כאילו? החברים שלו לא יכול לבחור, מה אתה... את החברים שלו יכול לבחור, לא, תקשיב. כדי לבחור אתה צריך כלים. זה לא חוכמה להגיד תבחר ולתת לו כלים. איזה כלים אתה יודע לעצמך בשביל לבחור? אתה רוצה שיבחר עכשיו ילדים, חברים? מה לדעתך הכלים לבחור חברים? יודע. לא צריך כלים, הוא יבחר מה שבא לו. אוקיי, הוא יעשה רעיון עבודה לחברים. לא רעיון, תגיד לי, אתה בחרת חברים? כן. טוב, איך בחרת אותם? שימה, שאתה מתחבר אליי, לא יודע. זה בגילאים יותר מבוגרים, בגילאים יותר צעירים. בגילאים יותר צעירים, בגילאים יותר מבוגרים, אתה בוחר את מי שאתה חושב שאתה יכול איתו ביחד לנהל איזה שיח. העולם שלכם משותף, נכון? יש כאילו כל מיני סוגי שלך. אז גם בגיל הזה, אגב, אני אומר עוד פעם, כשאני אומר לילד שלי עם מי יתחבר ועם מי לא, אני מסביר לו גם למה, אני נותן לו את הכלים. והיום הוא יבחר לבד. בכיתה ג' בבית ספר הוא בוחר לבד עם מי לשבת. כי בגיל 4 ישבתי איתו על הכלים. אבל מה השאלה? מה? אתה עכשיו, אני מפתיע לך, אתה תהיה יותר קיצוני מנהרי הבחירה שלך. אתה תשים לו ככה, זה, כי ברור. כי אכפת לך מהילד שלך, כי אתה רוצה לתת לו כלים. וכן, אתה בסוף בוחר בשבילו. כי כשאתה, הוא בגיל 8 ימים, אז אתה תופס איבר בגוף, חותך לו אותו. למה לא תחכה שיהיה לו בחירה? כשאתה עד גיל מאוד מאוד יחסית מבוגר, אתה מחליט מה הוא יאכל. הוא עתיד לו בחירה. אתה לא נותן לו בחירה בגיל שנתיים. זה מה שאני אומר, אתה אומר שהוא בוחר. אבל אתה כן, כן, הוא בוחר. אתה בוחר. הוא בוחר, לא, הוא בוחר, כשמה שהוא יכול לבחור, הוא בוחר. יש זמנים שאדם לא יכול לבחור. אתה לא אומר לו, בוא נעשה לך סיור גנים ותבחר את זה גם אם אתה רוצה. כי הוא לא יכול לבחור גן. אבל כן, ישיבה תיכונית, אני רוצה שתגיע עם הילד שלך למקום כזה שבכיתה ז' או בכיתה ט', או פעם, לא משנה, תעשה איתו סיור ישיבות ותיתן לו לבחור. אבל כן, אבל כן, הוא כן בוחר, הוא לא יכול לבחור כשהוא לא יכול לבחור. נכון, אז... אבל כשאני אמרתי שזה בחירה שלו... לא, אבל כשזה בחירה... לא, אבל כשזה בחירה... אבל כשזה בחירה שלו, אני כן נותן לו לבחור. יש לו פעות, הוא בוחר אם להשאיר אותם או לא? כן, בוודאי שכן. עובדה שהיו זמנים שהוא החליט שהוא חותך אותם, והוא חתך אותם, ואז הוא החליט שהוא לא רוצה לתוך אותם. לא, לא...
לא מבין מה יש לך עם הפות, אבל בגדול, ברור שהילד בוחר. וואלה, אני רוצה להסיק שיהיה המשך לשיעור, אבל תכלס אני לא מסכים. לא, אני שואל אותך שאלה, כשילד, לא, זה לא, זה לא יכול להגיע, אני לא מסכים. תחשוב שתהיה ראש פתוח. אני לא מעגל, שעה רוצה ל... לא, אני רוצה, זה עקרוני, לא פאות או לא פאות. כשזה יכול להיות בגד או לא בגד. כשאתה רואה בן אדם שמחליט לעשות משהו, ואחר כך הוא מחליט משהו אחר, זה לא יקרה בחירה? כן, אתה לא זה? לא, תסביר לי מה אתה חושב בחירה. לא, אתה מסכים, אתה מבין? שאתה נהיה, אל תנתה לזה משהו. עושה את זה, עושה את זה. אני אגיד לך, אני אגיד לך. רק כשהוא, אז מגיע. אתה, מה שצריך לי, אתה מגיע. אתה לא עוד זה מה... כן, שאין לי לבד. אתה שלך ערכים. אתה מבין. אתה כאילו, כבר ידע לבד לבחור את זה. זה לא ערכים, זה כלים. את הכלים. לא, זה נכון. כלים איך לבחור. נכון. אז מה שאין, תשים לו את כל חמישה. נכון, נכון. הוא ידע לי, הוא לא בחר אותו. איך אתה במה? זה נכון בגבולות מסוים. זאת אומרת, אל תשכח שילד הוא מאוד סקרן. כן? והיכולת להתאפק בסקרנות, זה משהו שגם אני היום, בגיל שלי, קשה לי. זאת אומרת, כמו שהגמרא אומרת, אדם לוקח את, את הבן שלו, מסרק אותו, מלביש אותו, שם לו ארנק של כסף, מושיב אותו על פתח של זנות, מה יעשה אז לא יחטא. זה לא חוכמה, תגיד לו, תשמע, אני פותח את כל ערוצי הטלוויזיה, ואתה, על פי עולם הערכים שלי ושלך, תבחר. יש, זה לא פייר. יש דברים שלא פיירים. אז כמו שאני אשים אותך עכשיו ליד איזה גלגל שווארמה נוטפת, תגיד לך, מודי, זה לא פערים. אז צריך, גם זה, כשאתה נותן לילד שלך בחירה, זה לא מספיק שתנו גם כלים. אתה צריך לדעת עם מה הוא מתמוך. זה צריך להיות פתרונות ברמה שלו. זה יכול להיות. מה זה קורה? יש לו ספרים, נגיד, שחסם בעל, לא יודע, כל הראש שנכנס בגדר המותר, וספרים של הרי הקדוש וכו', אז ברור שהוא יבחר את זה, כי הוא גם בשלב של לרצות את אבא. בכלל לא. ממש לא. להפר, ילדים, בנים בטח, ילדים, אז אבא שלהם הם יודעים שקורה הכל, ואני אומר לך שעובדה, בשטח, הילד בוחר גם את זה וגם את זה, כי זה זה אקשן ומכות, וזה זה סיפור החסידים. אגב, זה לא שיהיה לכם ברור, אף ילד, לפחות כל זה הילד שלי, אני יודע שאף ילד לא בוחר את הארי הקדוש בסיפורים, כי הוא רוצה להיות הארי הקדוש. ספר עם ניקוד ותמונות, ויש שם סיפורים. ויש שם גלגול הנשמות. לא, לא ברמות האלה, יש שם סיפורים, זה ילדים, חברים, תראו, באמת, אני אומר, אל תהפכו אותה, לא יודע, זה מעניין. בטוח שיש ילדים צדיקים. הילדים שלי ברוך השם לא כאלה. הם עם הרבה אנרגיות, והם רוצים לקרוא גם ספרים אחרים, הם קוראים ספרים אחרים. ואני באמת לא מגביל, אני רק, אני מגביל במקומות של ספרים שעדיין אין להם כלים להתמודד עם ה... אני, כמו אתה לוקח דלת, אתה שם שם עינית, לראות למי אתה פותח את הדלת, זה הכל. לא מסובך. ולאט לאט, אתה מאפשר מרחב יותר גדול. תראו, ילדה בגיל 18, ילד בגיל 18, היכולת שלי להשפיע עליו היא מאוד נמוכה. היא פונקציה של כמה השקעתי בו בגיל 3. וגם אז. אתה יכול להשקיע בו את כל העולם בגיל 3. הוא יכול לדעת את השף בגיל 15 ובגיל 18, איך כמו אדונים, אין לזה, אין לזה שום ערובה לכלום, כלום. אני רק אומר, אם אתה משקיע ואתה מפתח בו כלים להבחין בין טוב לרע בגיל 3, יש סיכוי שבגיל 18 ידע להבחין בין טוב לרע בעזרת השם, ולא בטוח. לא, לא בטוח, כן. אמרת על העניין הזה של, למשל, אני לא אגיד בעל אצלי שהוא לא תראה טלוויזיה ואני אראה טלוויזיה. לא ספציפית, אז זה נתתי כדוגמה. יש דברים שכן להורים, שהורים כן, למשל שלי, וואלה, הייתי בתור ילד, הייתי רוצה לעשות או לראות או משהו, וההורים שהם אומרים לי, לא, לא כל מה שמותר לך, אז אני אמרתי, אין לי בעיה לעשות דברים שאני אומר לדעת לי לא, אבל זה אחרי שאני מסביר להם את ההבדלים. ילד, מה, הוא לא אומר... לא, זה לא מספיק להגיד ילד, זה רק תשכיל. לא, אבל הוא לא מוכן לקבל את ההסבר. אין דבר כזה. צריך לדעת איך עושים את הדברים נכון. בסוף אני אעשה מה שאני רוצה, לא שהוא ייתן לי את האישור, אבל אני אעשה את זה בצורה שהוא לא ירגיש שיש יפה ויפה, ואני מרשה לעצמי כי אני גדול וגיבור ואתה לא יכול עליי. אני קובע לך, לא אתה קובע לי. זה לא צורת עבודה לכל הילדים, בטח לא בדור הזה, עוד לא תהיה עדיין.
אבל מצד שני, בהחלט, יש דברים. זה כמו ש... כולם מכירים את זה שיש דיון על שעת שינה. מה לא לעשות? שעת השינה של ילד בגיל 7, היא לא שעת השינה של ילד בגיל 15. עכשיו. צריך לראות איך עושים את זה. כל ילד בגיל 7, אבל למה הוא נשאר? אתם תגידו כי הוא יותר גדול? לא תסכלת אותו, הוא גם מרגיש קטן ומאפל, וגם תקלת אותו לישון בשעה 8 כשכל הבית בתחילת העשייה. אז תראה אתם עושים את זה נכון. איך קוראים לילד? לישון. בהבנה וידיעה שאחים שלו יותר גדולים ערים. ולישון בטוב. ילד אחד. מה? כבר אז יש לי לראות איך יצא, אחר כך נראה. תלוי, כל ילד בגישה שלו, ולאט לאט, יש כל מיני תרגילים. מה הפתרון? היה פתרון אחד. בסדר, תן דוגמה. דוגמה, אני אומר לה, תשמע. אתה יודע שצריך לקום מחר בשבע. אתה צריך יותר שעות שבע. ילדים בגיל מבוגר יותר צריכים פחות. אתה רוצה להישאר עד מאוחר, אין בעיה, אבל תראה שמחר אתה קם מוקדם. כמובן זה קשה לומד לקום אולם. לפעמים הוא פתאום מפסיד יום בית ספר. אבל אז הוא לומד. הוא לומד שהוא מפסיד... שמה זה כזה? כדי שהוא יבין ש... כן, הוא עושה מה שאני אומר. אני כל מה שאני אספר לכם עושה, הוא מפסיד. שום לא פה לא מצאתי. ואז הוא לומד שהוא צריך יותר לשעות שלו. עכשיו לפעמים אתה אומר, רגע, כמה אתה חושב שאתה צריך? או למה? לדוגמה, אתה שואל אותו, למה אתה רוצה להישאר ערד מורך? מה תרוויח מזה? הרי בגדול... הרי כולם ככה. לא, אז אתה צודק, זה לא שכולם ככה כי ככה. הילדים הגדולים נשארים מרים, כי הם לומדים לבגרויות. עכשיו אתה, שיעור שלך כבר סיימת, מה אתה רוצה לעשות שעוד הספקת? בוא נדבר על זה. לפעמים אני עם ילד אחר אומר, תשמע, אתה יודע מה? בוא, אתה רוצה להספיק, נגיד, הוא בכלל רוצה להספיק לקרוא. אין בעיה. בוא נעשה דבר אחר. אחר בבוקר, אתה קום יותר מודם. הרב צוחקן, הרב זה פתרון. אני עושה את זה מניסיון, אני צוחק את זה. וואי, וואי. כן, כן, תקשיבו לי, לא, באמת אני אומר לכם. אבל להגיד פעם, רגע, אני אעיר אתכם, ואתה גם תקשיבו. אני אעיר אתכם. אני אכין לכם, תקשיבו לי, אני אכין לכם שופו. לא, אתה יודע לגרול, אה? לא, זה כאילו... אני אכין לכם שופו, ותקראו, באמת, אני לא צריכים, זה עובד ככה. באמת להזכיר אותו עוד את זה. לא נכון, זה עובד ככה בכיף. למה, אם... טוב, למחת, לא. לא נכון, אז הם לא מבינים, חבר'ה, אתם מדברים עליו, כי אתם תרמחים בשם כל הזמן. הם אוהבים לקום מוקדם. נכון, נכון, בשתרבדו רוצה בנינג'ה. ולכן, דוגמה, תכף שתי דוגמאות מה אני עושה עם הדעי הזה. לא, הרב, אתה לא יושב. אני לא יושב. מה, מה רציתי לשאול את הסרטים הזה? לא, נגיד, ילד שבך, תן לי להישאר, אני רוצה כאילו, אני אראה אם אני רדה, כאילו, אי, מחר אני אקור, אבל תפה נגיד, ואני אסתדר לבד נגיד, בוא נגיד ככה. אתה יודע שזה לא טוב לו. אז כאילו, אם הוא יכול למשוך כאילו את זה, הוא יודע. לא, אז אנחנו מדברים על זה, תראי עוד פעם, זה לא רק. אני אשאר, ותראה שאני קם מוקדם בבוקר. כי אתה קם מוקדם, אבל יש לך כאבי ראש, ואתה ישן ב... לא ישן ב... ישן בשיעורים וכו'. זה לא רק זה. זה קצת מעבר לזה. מדברים על המושג שיש עוד שינה, מדברים על בוא נראה מה טוב לך ומה לא טוב לך. לפעמים יכול להיות, יש דבר כזה, שילדים שהם יותר ערניים, פחות צריכים שעות שינה. יכול להיות. אז זה לא רק תישאר ער או לא. זה גם מה אתה עושה בזמן הזה. הרוב הילדים היום שחופים שעות המאוחר, זה כדי לראות תוכנית השתיים בטלוויזיה. אז אצלנו על ידי, אתה מבין? נכון, בסדר. אצלנו ברוך השם בשעה 7:30. שבע וחצי. כל ידידיה. הולכים לישון, הגיע בשבילך, הולכת לישון. והבאה בתואר הולכת לישון ב-8. נגמר, חוץ מהילדים שבאמת יש לבגרויות, יש לימודים. אז הם נשארים על מרוחה. לימודים, תוכלים לימודים. זה בנות, זה צריך כאלה. מה? מה? אם הוא לא רוצה לישון מרוחה, הוא הולך לישון מרוחה. לא, הוא לא צריך את זה. הוא יודע שאם הוא לא רוצה בית ספר, אז הוא הולך לבית ספר. כן, ככה? כן, הרג. תשאול עליו, תשאול עליו, אמר את זה. אבל תשאול אותי. אני רואה כמה ילדים, שאלתי אותם, למה? לא רוצה לך לבטא. מה זה לא רוצה? אני מה אני רוצה? כפכף בודרת. אלא, כפכף בודרת, אתה רוצה למגרח עליך. אתה רוצה לא למה בבית ספר, היית קם. אה, כל מיני. אה, כל מיני.
מכת את השם בלילה. חופל, חופל. מה זה לא רוצה? רק אתה יודע שאולי להגיד לא רוצה, כי מה שמתוח, טעוף מהבית. אין בעיה. המדרגות. כמה חום, כמה... לא רוצה, סבבה, עושים את ההלכות. לא, כי זה יתן להם יותר מוטיבציה להגיד לבית ספר, לא? מה הפעם? אני חושב שלוש פחות ימים בבית ספר, הם יותר גדלו טוב. בית ספר סתם ברוב מקרים הורס. זה לא שאפשר... רגע, גם כשילד אצלם נשאר בבית ספר בבית, זה לא שהוא ישן עד 12 בצהריים, אוכל דני ורואה את קורס ורואה טלוויזיה. יש סדר. כשילד נמצא בבית, יש לו סדר. מה, חברותה? כן. זה לומד בבית. זה גם החופש הזה. ויש לו, והוא נהנה לעשות דברים עם האמא או עם האבא. כי יש תכלית להיות בבית מדי פעם. אנחנו מודדים אותם. אנחנו נותנים לכל ילד יום חופש בחודש לבחירה, קודם כל. בלי... וואי, אנחנו נתנאים, הרב. וואי, אנחנו נתמרות. או מחשב, או טלוויזיה, כל הזמן, זה הרבה מאוד. אני אמרתי, אז לכן אמרתי, בשיחה זה לא ככה, אבל יש הרבה מאוד בתים שזה ככה. טעיתי. אז הם שולחים את ה... יש שורים ששולחים את הזה, רק כדי שלא יהיו בשכונה, רק שמה, וזה הגיוני לדעתי. עכשיו, מה אתה אומר להם? תגדלו בית. שהילדים שלכם יהיו בצורה הזאת, מה אתם רוצים שאני אגיד לכם? אתה יודע מה עשיתי מהשיחה? אני מתגיד, לא יגיד. זה לא בא לי או לא בא לי, זה טיפה יותר מזה. יש לך שלושה ארבעה ילדים שהפרשי גילם דוי. עכשיו אתה עובר מילד לילד, צריך להסביר לו כמו שאמרת. עכשיו הילד הוא כל פעם רוצה לשמוע מחדש, למה הוא צריך לישון? שתסביר לו, מה בעיה? זה נשמע לי הגיוני. שתסביר לו. כל יום, אתמול אמרת לי, מחר, אתה אחראי. לא כולם באמת יש להם את הכוחות האלה של לישון שעה, שעתיים, או לא לישון בכלל בלילה. גם למחרת לתפקד בעבודה, בחינוך של הילדים, או לא להפגין הכעס או לילד. שזה שהוא יקבל ממך אחר כך, שוואלה, אני מסביר לך את זה 10 פעמים. אז אני אגיד לך משהו פשוט, אל תן לדילדים. זה הרב, זה הרב, אנחנו יותר לא מוכנים הרב, זה שיעור לא הכנה לחיים, זה כמה אנחנו רחוקים הרב. מי שלא מוכן להשקיע את כל חייו, לא לישון בלילה. אתה לא רוצה אותך מהרוצה כי אתה לא עכשיו. אתה יודע, שאם לא נחיל, אם אתה לא מוכן להשקיע את כל חייו, לתועל את הילדים שלו. הרי אנשים עושים את זה, כל החיים אנשים עושים פרנסה, אני עובד כמו חמור בשבילי, מה אני, מתי יכול להיות הייתי חולצה בשבילי? לא, הכל בשביל, הכל נדחף לילדים. אז עושים את זה, גם עושים את זה. אז אמרתי שם, מה קרה? אם אתה לא מוכן למסירות נפש לילדים, אז אתה תלה לילד? חד משמעית. מה אתה יודע, ילדים? כן, מה אתה עושה? אתה לא מוכן להיות ילדים. אתה יולד ילדים בשביל שהבייביסיט יטפל בהם, מה זה טוב? רצית להגיד משהו, מה בא לי, לא בא לי? כן. מה בא לי, לא בא לי? זה הרגע שמתנהלים ככה עם ילד של היום לא בא לי ללכת, היום כן בא לי, היום... אז הוא גדל להבין קודם כל מה הוא רוצה בחיים, והוא יותר מחובר לעצמו. והוא יודע גם לדעת שיש גבולות בחיים, ולא תמיד אפשר רק מה שבא ומה שלא בא. אבל יש כבוד לבא לי, יש כבוד לרצון שלי. וואלה. אז באמת כשאני לא רוצה, אז אני, מכבדים אותי. ולא, אתה הולך, כי ככה אמרתי, אתה הולך, כי אני צריך את הבית ספר לעבודה, ואין לי כוח להתעסק איתך, שהמורה תתעסק איתך. לא. יש כבוד למה שאתם רוצים. ואז אני מחובר לרצונות שלי. קצת אחרת מה חשבת. זה לא, הוא קם בבוקר, יש אותנו, אז מה לך לא בא לך, זה לא עובד ככה. אבל בהחלט, אני מכבד, סליחה, לך לא קרה פעם שלא רצית לקום בבוקר? ברור שקרה. ורצית שיכבדו אותך?
לא רציתי חלוט אותך. אתה רוצה שיכבדו את הרצונות שלך? אתה רוצה ש... אז תכף את הרצונות שלך. אבל היום, אבל אתה לא... אז תכף, אין לי רצונות. ברור שלי איזה... אז תכף, איזה רצונות שלו? אז תכף, רגע, שנייה, שנייה. הרצונות שלי זה רק שואלת, אבל מה... לא נכון, לא נכון. יש שלים, ויש חוקים. ויש גם... ויש, צריך לדעת לחיות עם החוקים. וגם אם הבא לי ולא בא לי, למצוא את היונסי, ואני אומר לך שילד לא כל היום רוצה להיות בבית, זה לא נכון. אני יודע מה איך אתם גדלתם. אני, הילד שלי, הילדים שלי, לא כל היום רוצים להיות בבית. הם רוצים להיות בבית הספר, להפך. יש פעמים שמתבאסים, וואי, אני מפסיד היום את השיעור הזה, מפסיד את השיעור הזה. גם כיף להם. אבל לפעמים, וזה לגיטימי. רוצים להיות בבית, סליחה, מה קרה? גם אני רוצה להיות בבית, לפעמים אני רוצה שיכבדו אותי. אם הם לבד, שני הורים מפרנסים. אז אמרתי, זה בעיה. אז אני, אשתי הפסיקה לעבוד כדי שהילדים יהיה להם ילד בבית, אמא בבית. אני לא אומר, אני מבין שזה מורכב הדרך חיים שאני מציג, אבל אם רוצים להצליח, צריך להשקיע ולשלם מחירים. כן. הכל זה בגלל... האישה... אז כל זה בגלל מהחדר, ראשונת חיים מנסה להתחיל חדר או לא? כל זה כאילו דבר גורר, שאתה גורר דבר? לא, אני עשיתי טעויות בחינוך, חבל לכם על הזמן. לא, כאילו, באמת. גלחתי לילדים שלי, מה? כאילו... בוודאי, כאילו, הכל... עומדים את הרעיון. המאירי אומר למה הבכור מקבל פי שתיים ירושה, כי אלא עושה את כל הניסיונות, אז זה לפחות כזה אחר כך. לא כולם חזורים. אני נגד זה הרב. אתה לא מבין כמה זה נכון. לא רוצה שיש לי פי שתיים ירושה, אתה לא חלק. אשתי מש הלוואי כולה, מה? לא, אני אסביר פעם, זה לא משפט, זה לא הבנתם נכון. אני אומר, באמת, אני בעד שאנשים יעבדו, אבל יש איך לעבוד, יש כמה לעבוד. אני אומר לך עוד פעם, אני לא מכיר באמת הרבה נשים שתשעה ילדים סיימו תואר שני בהצטיינות, שמלמדות בשני מדרשות, שמשקיעות המון שעות ושיחות אישיות עם אברכיות, ועם טלפונים, ועם כל זאת היא בבית. מרכז מהווה שלה בבית, אני מכיר נשים, מכיר רופאות, רופאות, שהמרכז ההווה שלה זה בבית, ואני גם רופאה. זה לא... יש איך עושים דברים. זה לא להיות בבית, שלא לך הבנות. אבל אם זה יהיה שהיא עובדת, והוא רוצה להישאר בבית, זכותו. יש זמנים, תקשיב, אני מכיר מישהו שהוא פרמדיק אחראי, ואשתו היא אחות אחראית, והם עובדים משמרות, הם פשוט מתזמנים כל שבוע את המשמרות, מי עם הילדים ומי עובד, זה לא כל כך נעים, זה די מורכב, אבל אם חשוב לך שלילדים שלך יהיה תמיד דמות הורית בבית שצריך, אז אתה עושה את הדברים כמו שצריך, וזה לא קשור להיות בבית או לא בבית. אפשר לעשות את הדברים נכון, יש לזה מחירים, אתה עובד, אתה עובד קשה, אתה לא... נח צהריים, ואתה לא ישן 8 שעות בלילה, נכון. אבל בסוף, ברוך השם, אתה זוכה לשמחה בהוויה שלך. זה לא, אתה מצחיק להפסיק את העבודה שלי. משחק. כי לילד הוא בא לא ללכת לבית ספר. זה לא בגלל זה. בגלל מה? זה בגלל מכלול שלם של הבנה. שיש שלב שהילדים מגיעים לגיל, שהם צריכים הורה יותר פנוי נפשית, וזה לא שהפסיקה את העבודה, היא הורידה את האינטנסיביות של העבודה שלה. כי בסוף צריך הורה פנוי. כי אתה עכשיו בגיל ההתבגרות, ואתה רוצה להתייעץ עם ההורים שלך, אתה רוצה שמישהו מההורים שלך יהיה פנוי לך. זה לא מצד עליות בבית ספר הזה, זה לא כיתה ג', זה יפה שירות לאומי, זה פעמים משנת אחרות. תגיד לי, אתה זוכר כמה שעות שיחה היו לך עם ההורים שלך, שיחות אישיות? אתה יודע שהממוצע היום של הורים מתבגרים, ילדים מתבגרים עם הורים זה 3 דקות שיחה ביום? כי מחכים... אני עכשיו היום חוזר מיום עבודה, עכשיו אני אחזור, לא יודע מתי. אתה חושב שאני יכול להיות פנוי למישהו מהילדים שלי, נפשי? זה קשה זה? מי פנוי היום? משנים, לא? אמיתית, לא כולם. מי אמיתית מי פנוי היום? אנשים עובדים בהייטק היום עד 12 בלילה, אנשים עבדים. תראה לי אחד. שחוזר מהם עבודה שלו, פנוי, וכשהוא פנוי, גם הילדים שלו פנויים, הם מדברים, איפה, הם ממוצע היום, בואו לבצע תל אביב, בדקו, 3 דקות שיחה ביום, פחות או יותר, אבא, כמה, איפה המפתחות? זה פחות או יותר שיחות. אתם יודעים, אתם עשיתם שיחות אישיות עם ההורים שלכם?
כמה? אני אומר לכם, באמת בכנות. הלוואי שאני הייתי זוכה ליחס האישי שאני, שאני נותן לילדים שלי. שיחות אישיות, דיבורים בלעומק, של שעות, טיעונים. למה? רק בגלל שמשום ההורים יותר פנוי. זה לא רק... אפילו לא ברמה של שיהיה להם אוכל חם. אני אגיד, זה בכלל אני בכלל לא סופר. שיכלו כל השני צריך, זה לא מעניין אותי, באמת. אמיתית. יותר מעניין אותי שההורים יהיו פנויים רגשית לילדים שלהם. שנצרח מהם כמוהו. זה לא הסוגיה של להישאר בבית הזה של הבית. באמת, זה כך. זה פניות רגשית. אז כן, כן, צריך לחפש אישה שרואה כאידיאל שמרכז הבית היה הבית. זה יכול להיות גם אשת הייטק, זה יכול להיות תרופה. אבל אי כשהיא מגדירה את עצמה, היא בבית. חברים, זה עניין שלכם, מי אתם יוצאים לו איתי? שבתי, בבית או בעבודה? הייטק, זה 12, אתה אומר העבדים, בעד 12 בלילה, זה הייטק. עבודה. היא עובדת, היא לא בבית. היא עובדת, אבל מרכז היום שלה זה בבית. העבודה שלה היא שולית. שעות מסוימות בשבוע. לא שהיא לא עובדת. היא גם לא עובדת בגלל שהיא צריכה לפרנס. היא עובדת כי היא צריכה, כי אדם צריך לצאת, לעשות פעולות יצירתיות, יצירתיות. היא גם סימן תואר שני. אז היא את היום בשבוע בונים את החיפה. כאילו, יש לה עבוד שזה אומר כל יום, אתה יוצא שמונה, חוזר באחד. יש איזה ערך מסוים. תלוי למי, ותלוי מה מרכז ההוויה שלך. עוד פעם. סבתא שלי אמרה לי, ביום שאני אצליק לעבוד, אני אמור. נכון, נכון, וצריך לעבוד, רק השאלה היא כמה, ואיפה, ומה, ומתי. לא אמרתי לו לעבוד, אני אומר לך לעבוד וללמוד. לעבוד את אשתך לבית. זה לא מה שזה. כן, זה כל היום בבית, נו, וזה לא מגיע לה הולכת לעבוד. זה גישה עירונית של תרבות המערב, שאין לה שום קשר למציאות. שמולידה נשים מסורסות מהמקום הנשי והאימאי שלהן, מתוסכלות מזה שיש להן ילדים, שלא יכולות לחשוב על זה שיהיה יותר שתי ילדים, שלא אוהבות את האימהות שלהן. זה הגישה. משועבדת לבית! מגדלת את הילדים שלה! עדיף שהיא תלך לפתח איזה שבב מחשב מטופש! זה יותר אידיאלי, זה פיתוח האישיות שלה. הבל ועוט רוח. נשים בעולם, מאז שנולדה אישה, עיקר עניינה זה ילדת ילדים. והראיה שיש, כשאישה מפסיקה את המחזור, היא נכנסת לתקופת דיכאון, שצריכה תרופות, כל הנשים בעולם. כי היא מפסיקה, יש גיל הבלוט, היא מפסיקה להיות פוריה. למה? כי אישה רוצה ילדים, וזה שיש היום נשים מטומטמות שהחיים שלהם נגמרים ומתחילים באיזה שבב מחשב, זה איוולת שמולידה אנשים מתוסכלים, נקודה. אישה לא משועבדת לבית, אישה שמחה להיות בבית. תאמין לי שאני מאוד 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 בעד שחרור האישה, ושלא המקום שלה זה בבית, אלא שבית זה החוויה שהאדם צריך לשאוף להיות שם. אני מכיר אנשים אינטליגנטים, רופאים, שרבים עם האישה, מי יישאר בבית? אני יישאר בבית, אל תלכי לעבוד. לא, אני... אנשים אוהבים את הבית שלהם, אוהבים את הילדים שלהם. זה שמחת החיים שלהם. כל היום רוצים להיות עם הילדים שלהם, לא. לעבוד בפה ולעבוד בשם, מה זה? זה פשוט עקירת המנגנונים הכי טבעיים של אישה. הכי טבעיים, הכי בסיסיים, ש... איך אמרה לי פעם מישהי? היא משפחה עם 12 ילדים. אני שאלתי אותה, תגידי לי, למה 12 ילדים? זאת אומרת, כי אני אגואיסטית. אני אוהבת ילדים. אישה רוצה שיהיו לה ילדים. זה כאילו כל כך טריוויאלי, כל כך... אני רואה את זה, ברוך השם. נשים יוצאות מחופשת לידה. הן צריכות לחזור. הן בוכות, הן מאוד בעיניים.
רק תגיד למישהי שהיא לא יכולה ללדת. אחת. גמרתם את החיים! רק בעולם המודרני, האידיוטי, היום יש תנועה של נשים שהן נגד לידה. נגד ילדים. פה במדינה שלנו, כן, קבינו. למה? למה? לא, מפריע לה. להתפתח אישיותית. היא לא יכולה עכשיו לעבוד 12 שעות ולמלא מבחנות בבקטריות. פוקדמת. הטבע של אנשים הוא אחר. כאילו, העולם מדבר, זה לא תיאוריות. העולם מדבר. אישה, אחד הדברים הכי דרגים שיכולים לקרות לה, שיגידו שהיא יכולה לדעת. כל אישה. כל אישה. גם אחרי המספר הזה? כן, נשים לא מסוגלות לסבול את התחושה הזאת. עובדה, אישה יכולה להחליט שהיא לא רוצה יותר ילדים. היא תגיע לגיל שהמחזור שלה ייפסק, כאילו היא לא תהיה יותר פוריה, אין מה לעשות, היא לוקחת כדורים. בהגדרה, יש לה שינויים במצב רוח, שינויים בחום גוף, הכל משתמש לה בראש. לא, מה קרה? אני מכיר אישה שאתה צריך להיות פסיכיאטרי כי הייתה צריכה לעבוד קצת רחם. אבל היא בת 40! היא כבר 20 שנה לא יולדת! מה רחם שמה רחם? מה אכפת לך מזה עכשיו? לא. אישה זה רחם. אישה זה ילדים. זה העולם, הנורמלי, השפוי עדיין. עכשיו אני לא אומר שאתה צריך שיהיה לו 15 ילדים ולא אומר שאתה צריך לקרוא ללדת, היא צריכה לדעת מה הכוחות שלה, היא צריכה לדעת כמה היא מסוגלת. אבל אישה באופן טבעי, השאיפה שלה צריכה להיות עם הילדים. אני חושב שהיא צריכה ללמוד כמה שיותר, אבל צריך לתמוך בה. היא צריכה למצות את היכולות שלה. אבל חלק מהיכולות שלה, שהיא תרצה להיות בבית. זה נורמליות של אישה. לפעמים את ברירה. צריך לפרנס, החיים קשים, הבעל, טמבה, לא למד כלום, אז הוא לא יודע, אז הוא סנדלר, ומרוויח שקל לשעה, אז האישה צריכה להיות. לפעמים צריך לעבוד. אבל השאיפה צריכה להיות שאישה תעבוד לא במקום שלה רצון לפרנס. רצון לפרנס זה שלנו, אנחנו בכתובה התחייבנו לפרנס אותה. היא לא התחייבה לנו כלום. למה חזר קבעו שאנחנו צריכים לפרנס? למה לא כתוב בכתובה? גם האישה וגם הבעל יפרנסו. שוויון. לא, אתה חייב לפרנס. עכשיו, האישה, שתלך לעבוד, לא במקום של הלחץ לפרנס. המקום של העבודה נותנת לה כל מיני, לפתח בה את הכישורים, נותנת לה להתפגש עם אנשים. מה עצמאות? איזה עצמאות? מה עצמאות? אישה רוצה להרגיש עצמאית. מה עצמאית? זה מי שכובל אותה. אז זה שטויות, אבל זה קשקוש שיש אנשים שהם נשואים ויש להם שני שבועות. גם אני מכניסה כסף הביתה. למה אתה חושב שאשתי סופרת כמה כסף מכניסה לפי זה מוציאה? לא, אבל אני שמעתי... כן, מכיר את זה. זה כי הבעל אומר לה, כי הרבה... כי הבעל אומר לה, כי הבעל אומר... אני רוצה גם להיות... כי הבעל אומר לה, מה את מוציאה? אני מכניס את הכסף. זאת אומרת, לא, גם אני רוצה להרגיש שאני... זה סתם זוגיות לא תקינה. האישה? האישה, הזוגיות התקינה היא שהבעל מכניס את הכסף, האישה אחראית על ההוצאות. התפקיד של האישה זה לא לתת את הכסף. זה כתוב בכתובה, זה אנחנו מתחייבים. אנחנו בכתובה מתחייבים לתת לה אוכל, בגדים, כך שיטים, דירה, היא לא מחויבת לשום דבר. היא צריכה להגיד אני רוצה. זה הכל, היא רוצה, תכשיטים, אני צריך לקנות לה. זה התפקיד שלה, התפקיד שלה לתת את הכסף, זה המציאות. התפקיד שלה, לא, ילדים לא מביאים, זה לא מהשוק. ילדים יולדים. אה, זה לא תחכי. התפקיד שלנו זה לתת, היא צריכה לבזל את הכסף. תכף לתת לה, אני נמצא בהתאם, שלא רוצה רק להוציא חתמים. אתה, אם אתה רוצה שישלחה אותה לבת בזנית, אתה כל היום תשלח אותה לקניות. ככה, כשאישה שולחת אותה לקניות, היא לא קונה כלום. כשאתה אומר לה לא, וזה זה, אתה נלחץ, אתה קמצן, אמא לי זה צריכה להוציא. כשאתה אומר לה, תחי, מה אכפת לך, תלכי, הכל עליי, עליי, תן לה איסמכר, תן לה כספומט. מה זה עליה? עליי, אני אומר לך, אישה לא רוצה. למה, אישה באופי שלה יותר קמצן מגבל. סיכון שלא לוקחים, הרב. אישה, תשמע, אישה יותר קמצן מגבל, תדע לך מה זה נגבל. יותר חסכנית מגבל. לא עובדת ולא מוגשה? לא, אני אומר לך, אנחנו יותר מבזבזים. אישה יותר חסכנית מגבל. אלא מה? שהיא מרגישה שתופסים אותה ככה ולאור ומעדקים את החגורה, אז היא בלחץ למזבז. אתה תשחרר,
תאמין לי, תתקמצן יותר ממך. בעל הרבה יותר בזבזן מאישה. תמיד זה ככה. אני אומר לך שאישה יותר קמצנית מבעל. בדוק. אני פעם הלכתי עם אשתי לחנות, פעלתי כל התכשיטים, ופעם אחת אמרתי, בואי, תלכי לחנות, תבחרי לבד. אחרי שהיא יצאה מהחנות, האישה, המחורת הייתה, פעם באה תביא אותה, תקן לך לבד. אבל אני אקנה יותר. ככה זה אישה יותר חסכנית מבעל. זה כלל. טוב. כן. לא, נגיד את זה, זה למה לא? לא, אני חושב שדיברנו על האנשים שהם רוצות עבודה, לא רוצים לבית. נגיד, אני מכיר מישהו שאמרה לך, אני רוצה להיות בבית, אבל שבעלי מצדי ילך לקבע, לא יהיה בבית. אני העיקר של הבית עם הילדים והכל. שבעלי ילך לקבע? לא, יענו, יחתום קבע. כן, לא, לא קבע. הצבא, יענו, בקבע. לא, לא קבע צבא. העניין שהאישות שלו בבית... מפריע. כן. כן, אבל יש כאלה. אם ממש רוצה להיות בבית. יש כאלה. שעדיף שהבעל לא יהיה בבית. למה? אבל מאיפה זה בבית? כי יש להם בעיות. שהוא לא יודע להתנהל עם הילדים, והיא לא יודעת להתנהל איתו, והם לא יודעים לעבוד ביחד. אז היא אומרת, אני פה, הוא שילך במקום אחר. יש אנשים שככל שהם נפגשים פחות, יותר טוב להם. זה מסכנות, אין מה לעשות, זה לא טוב. זה חבל. אישה צריכה לרצות שהבעל יהיה איתה. ביחד מגלים את הילדים, הילדים צריכים לראות גם אבא. שאימא היא גם אבא וגם אימא, הילדים יוצאים דפוקים. אדם לא יכול לעשות שתי תפקידים. מי שצריך להגיד להיות הקשוח, קצת להגיד לא. אימא צריכה להיות הרחמנית, אם זה הילדים יצאו מבולבלים. אני להפוך. אמרתי לכם כבר, שאם האימא הזאת היא בעצם נכנסה עם הבית, השם ירחם על הילד. שם זה טוב, החגורה זה עליי. טוב.